נתינה היא למעשה תהליך מחזורי. בסופו של דבר, המתנות שאנחנו מעניקים לאחרים ישובו אלינו כפל כפליים. אגודת החרשים ועמותת ברית עולם הקימו את פרויקט ההתנדבות בעולם השלישי. המטרה היא להקים משלחת שתסייע לאנשים חרשים באוגנדה הרחוקה. ובתוך כך להראות לעולם ולחברה הישראלית כי אנו החרשים לא רק יודעים לקבל, אלא גם לתת. זו לילך, זו שלי וזו אלה. לילך אומרת שבמהלך חייה ככבדת שמיעה היא קיבלה המון כלים שהעצימו אותה. דרך הפרויקט היא רואה הזדמנות לחלוק ולהפיץ את אותם כלים לילדים הזקוקים לזה באוגנדה ובמדינות העולם השלישי. אלה רוצה להכיר, לעזור, לתמוך ולחזק את עצמה דרך העבודה במשלחת לאוגנדה. ההצעה לקחת חלק במשלחת לאוגנדה עניינה מאוד את שלי, שבמהלך לימודיה עבדה עם אוכלוסיות בסיכון. שלי אומרת שהעבודה גרמה לה להגברת הביטחון העצמי, וכעת היא מרגישה שלמרות מגבלת השמיעה שלה, יש לה המון מה לתרום בחזרה לילדים באוגנדה. החשיבות של הפעילות היא בשיתוף הפעולה של אגודת החרשים באוגנדה לזו שבישראל. אז חברים, תתרמו לנו כדי שנוכל לעזור לאחרים. תעזרו לי לעזור לאחרים.